ישראל ניצבת באחת התקופות המורכבות והמסוכנות שלה. רבותיי, הדבר הכי מסוכן למדינת ישראל הוא שהתחלנו לחשוב שאין פתרון לטרור, למחבלים, לטילים, שאין מה לעשות, שאי אפשר לנצח, אבל יש מה לעשות. יש פתרון. כשישראל תרצה לנצח, אנחנו ננצח. זאת לא גזרת גורל. פניתי אתמול לראש הממשלה על מנת שיטיל עליי את תפקיד שר הביטחון עם מטרה אחת בלבד, שישראל תחזור לנצח. כל יועציי וחבריי אמרו לי, מה אתה צריך את זה? זו שגיאה פוליטית ובית קברות פוליטי כמו לכל קודמיך. יכול להיות שהם צודקים, אבל הם לא מבינים שעבורי ביטחון ישראל הוא התכלית והפוליטיקה היא רק אמצעי ולא הפוך. בגלל זה באתי לפוליטיקה, אחרי שחזרתי כמפקד ממלחמת לבנון השנייה.